והורות לפרשות מטות מסעי, והשיעור הזה קראתי מסע החיים. ואנחנו נרצה, שאלתי כאילו שאלות, מה יש לתורה ללמד אותנו על, על המסע של החיים הפרטי שלנו, וכמה מסעות אדם עובר בימי חייו, האם זה מסע אחד או יותר ממסע אחד, וכהורים מה חשוב שאנחנו ניתן לילדים שלנו, נצייד אותם למסע של החיים שלהם. אני לא בטוחה אם הצלחתי לעלות על כל השאלות, אלה שעוד שאלתי בהתחלה, וניסיתי, ולפעמים אני פשוט נסחפת עם, הולכת ככה עם הרעיונות שלי, ולא תמיד בדיוק מדייקת. אז אני התחלתי דווקא עם השאלה האחרונה של, עם מה חשוב שנצייד את הילדים שלנו למסע של החיים שלהם. כי השאלה הזאת, התשובה לשאלה הזאת פשוט בערה בתוכי לצאת החוצה. כי יצא לי לאחרונה לצפות בכמה סדרות ישראליות מהעשור האחרון, ובעיקר מה שזעזע אותי, אולי בגלל שזה הדברים שאני בהם בדרך כלל מתעסקת יותר, זעזע אותי לראות ההתנהגות של ילדים להורים שלהם, בסדרות. יכול להיות שגם בסדרות האמריקאיות רואים את זה, אבל אני לא ממש צופה בדברים האלה, אז לא נחשפתי לדברים האלה. אז בסדרות האלה ראיתי ילדים שמדברים באמת בצורה ממש מזלזלת להורים שלהם, והורים מקבלים את זה במין הסכמה כנועה כזאת, לא מהירים, לא אומרים שום דבר. ילדים מדברים בהתנשאות, בחוסר כבוד, ממש בזלזול, באמת נורא. אז אני יודעת שאני הרבה, אני נשמע כבר כמו תקליט שבור לפעמים, אבל אם יש משהו שממש ממש חשוב שהורים ייתנו לילדים שלהם, זה תחושה שיש להם גב. זה התחושה שיש להם על מי להישען. שיש מישהו שהוא מספיק חזק כדי לתת להם יד ולעזור להם לקום ולעזור להם לעבור את משברי החיים. יש בתהילים פסוק שאומר, כל משבריך וגליך עליי עברו. זאת אומרת, יש בחיים משברים, דברים פתאום נשברים, פתאום דברים לא מסתדרים כמו מקודם, וצריך לחבר אותם מחדש, צריכים לסדר מחדש, למצוא מה שנקרא new normal, שזה זה משבר, שבר זה משבר, זה שמשהו שהוא נשבר, וצריך פתאום לעשות משהו new normal. אנחנו נמצאים בתקופה כזו של משבר, של הסדר הקיים, לא קיים יותר, ואנחנו בסדר עולמי חדש. אנחנו צריכים למצוא לעצמנו איזשהו new normal שלא היה קיים קודם, להמציא איזשהו משהו מחדש. אז יש את המשברים, את הדברים שנשברים וצריכים לחבר אותם ולבנות אותם מחדש, ויש גלים. מה זה גלים? גלים זה כשאתה נמצא בגובה, אתה רוכב על הגל, מה שנקרא, ואז הגל מתנפץ, שגם זה דברים כאלה קורים לנו בחיים. אנחנו נמצאים באיזשהו מקום גבוה, ואז הגל פשוט מתרסק אל החוף, ונשבר למיליוני רסיסים של כסף, קצף. ואת הדברים האלה אי אפשר לחבר מחדש, ברגע שגל מתנפץ לרסיסים, כי רסיסים אלה דברים כל כך קטנים, שאי אפשר לאסוף אותם ולחבר אותם מחדש, אי אפשר להרכיב בחזרה את השלם. אז גם אז צריך להמציא משהו מחדש. את הגל, על הגל הזה כבר לרכב אי אפשר, וצריך להרכיב משהו חדש, למצוא משהו חדש. קצף בעברית זה גם כעס, לקצוף על מישהו זה גם לכעוס על מישהו, והרבה פעמים כשדברים לא מסתדרים לנו באופן שבו אנחנו רגילים שהם היו מסודרים, או באופן שבו היינו רוצים שהם יסתדרו, אז אנחנו כועסים. זה מכעיס, הרבה פעמים זו התגובה הראשונה שיש לנו, וזה בסדר. והפסוק הזה מופיע גם בספר יונה, כל משבריך וגליך עליי עברו, והוא מופיע גם בספר תהילים, כמו שאמרתי, והוא מופיע בפרק מ"ב, ותזכרו את זה, כי אנחנו, זה משמעותי לנו לאחר כך, דווקא הפרק הספציפי שבו הפסוק הזה נמצא. למה? כי מ"ב זה 42. ו-42 זה מספר המסעות שעם ישראל עובר במדבר עד שהם מגיעים לארץ ישראל. ותכף אנחנו נחזור ונדבר גם על זה. אבל נענה בינתיים על השאלה איך עושים את זה. איך אנחנו עושים את זה שאנחנו נותנים לילד, לילדה, לנער, לנערה, לבחור או לבחורה הצעירה
לדעת בחוש, להרגיש את זה בגוף שלהם ממש, שיש להם גב, שיש להם על מי לסמוך, שיש להם הורים להישען עליהם. לא רק לדעת בראש, אלא לדעת כאילו בכל המהות שלהם, שההורה שלהם חזק יותר מהם, ומכיוון שהוא חזק יותר מהם, אפשר להישען עליו. אני לא יכולה להישען על משהו שהוא חלש יותר ממני, כי המשהו החלש הזה ממני ייפול גם כן. אז אני לא יכולה להרשות לעצמי להישען על כזה דבר. אני יכולה להישען רק על משהו שהוא יותר חזק ממני. אם ההורה הוא חלש, איך אפשר להישען עליו? כן? אם מישהו חלש יותר ממני, איך הוא יכול לתת לי יד ולעזור לי לקום כשאני צריכה את העזרה בלקום? אז אם ההורים מפגינים את ה... לא מפגינים, מתנהלים בכזאת, בכזאת חולשה רופסת מול הילדים שלהם, הם בעצם לא נותנים לילדים שלהם את משענת הביטחון שהילדים שלהם זקוקים להם, והם לא נותנים להם בעצם גב חזק, ולכן גם הילדים לא קשה להם לפתח עמוד שדרה חזק, כי כל גחמה שלהם מקפלת את ההורה, משטיחה את ההורה, עושה אותו שטוח לגמרי, הוא לא עונה. אז אני, המסר שלי באמת להורים, אני מפסיק, מספיק כבר עם ההורות הרופסת הזאת, מספיק מלפחד מהילדים שלכם, מספיק לתת לילדים לעלות לכם על הראש, אתם לא עושים טובה לילדים שלכם בכלל. אם, כשאתם עובדים, עומדים מול ההורים, מול הילדים שלכם, מפוחדים ומבולבלים, ולא יודעים וחסרי עונים, הנזק הוא לילדים. זה לא נזק לכם בכל כך, זה נזק לילדים. אולי בטווח הקצר זה נראה לא, כי הילד מרוצה והוא מבסוט, אבל הטווח הארוך זה נזק עצום. למה? כי באמת ובתמים מה שילדים זקוקים זה מנהיג שינהיג אותם. הם רוצים מישהו שינהיג אותם, שיוביל אותם. אתם חושבים שזה עושה להם טוב להשפיט ככה את ההורים שלהם, להרגיש שהם מצליחים ככה להוריד את ההורים שלהם כלפי מטה, לראות את ההורים שלהם מתקפלים מולם? זה לא עושה טובה לילד, להפך, זה באמת נזק מאוד גדול. כי הילדים גדלים לעולם מאוד מפחיד שבו אין להם על מי לסמוך ואין להם על מי להישען, כי מי שאמור לדאוג להם הוא שטיח שהם דורכים עליו. אז תתחילו לגדל חוט שדרה, ורק ככה אפשר לגדל ילדים חזקים מבפנים ומבחוץ, שזה בעצם הצעידה הכי חשובה שהם צריכים למסע של החיים שלהם. בלי זה אנשים קשה להם להצליח בחיים. אם הכל מפחיד אותם והכל קשה להם והם לא מסוגלים להתמודד כי הם חלשים, אז הם לא יכולים להצליח בחיים שלהם. ועל המסע החיים שלנו, שתי הפרשות שלנו מדברות, שהן שתי הפרשות האחרונות של חומש במדבר. אנחנו מסיימות היום את חומש במדבר, בפעם הרביעית. ופרשות מתות מסעי מתארות את השלבים האחרונים של עם ישראל, לפני הכניסה שלהם לארץ ישראל, ואת החלוקה של ארץ ישראל לנחלות באמצעות גורל. אנחנו לא נתעכב על זה, אני רק אומרת שנדע על מה הפרשות. בפרשה הקודמת, בלק בן ציפור שכר את בלעם בן באור שיבוא לקלל את עם ישראל, והוא בא לקלל ויצא מברך. למה דווקא בלק היה צריך לזכור את בלעם הנביא? למה הוא לא שכר את הצבא הרומי או את צבא מצרים שיבואו להתנפל על עם ישראל ויהרגו אותם בחרב? למה הוא חיפש מישהו שיבוא לקלל עם הפה? מה כבר כללה יכולה לעשות? למה הוא חשב שכללה בכלל יכולה לעשות משהו? הסיבה שהוא חשב את זה, זה מכיוון שבלק ראה שזה עם מיוחד שאי אפשר לנצח אותו בזרוע, בכוח הזרוע. למה? כי יציאת מצרים כולה התרחשה בכוח הפה. דיבורים של משה ואהרון אל פרעה, זה היה המהות של יציאת מצרים. שוב פעם באו לפרעה ודיברו אותו, ושוב פעם באו לפרעה ודיברו אותו, ושוב פעם באו לפרעה ודיברו. לא היה שום דבר, לא היה מלחמה, לא היה ענפת חרב, לא היה שום דבר שהוא כוחני. היה דיבור, היה דיבור, וכמובן העשייה של הקדוש ברוך הוא, כן? שדרך הטבע שינה את הטבע. אבל מכיוון שבלק ראה את העניין הזה, שזה הכל עניין של הדיבור, של הפה, אז הוא הבין שכדי לנצח את העם הזה, צריך מישהו שיכול גם הוא עם הפה להיות חזק יותר מהעם הזה. שרק בכוח של הפה אפשר יהיה לנצח את העם הזה.
הוא הבין שהכוח של עם ישראל לא נמצא בכוח הפיזי שלו, אלא בכוח הרוחני. כי כשאנחנו מדברים יוצאת לנו רוח מהפה. אז הרוחניות זה הכוח העצום שיש לעם ישראל. ובפרשת פנחס ראינו שהדבר היחידי שיכול באמת לחדור את חומת החוסן הזאת הרוחנית, הוא חוסר אחדות של העם והתרחקות ממצוות השם. כי זה מה שקרה. ברגע שבלק ובלעם ראו שאי אפשר אפילו לקלל, כי הוא בא לקלל ויצאו לו ברכות, אז הוא בא ואמר לו, יש לי רעיון בשבילך אחר. בוא ננסה להחליש את העם הזה על ידי שנחליש את האחדות שלו ונרחיק אותו מהקדוש ברוך הוא. איך עושים את זה? הוא אמר, שלח להם את בנות מואב שיפתו את הגברים. ברגע שזה קורה, האחדות, ברגע שמישהי נכנסת בשלום בית של בני זוג, האחדות מופרת. וברגע שגבר נואף עם אישה אחרת, אז כבר לא מקיימים יותר את מצוות השם. ופה בעצם נוצר סדק בחוסן, בשריון של עם ישראל. ואז היה צריך לדבר בכוח הזרוע. כי בשלב הזה הכוח הרוחני כבר לא היה לו יותר מקום. העם כבר היה מפורד, והוא כבר לא היה מאוחד יותר, והיה רחוק מהקדוש ברוך הוא. עכשיו הגיע הזמן של כוח הזרוע. אנחנו בשבוע שעבר לא היה לנו שיעור, אז אני רק מזכירה לנו מה היה בפרשת פנחס. אני מקריאה לכם את הפסוקים מהחומש. וישב ישראל בשיטים, זה מקום, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. ותקרנה לעם לזבחי אלוהן ויוכל העם וישתחו לאלוהן. מתואר כאן תהליך שמתחיל בבגידה, בניאוף, בזנות עם בנות מואב, ומהמקום הזה של להיות עם בנות מואב, להיות איתם באופן פיזי, מגיע המצב שגם סוגדים כבר לאלילים שלהם גם כן. אוכלים את הזבחים שלהם וסוגדים לאלילים שלהם. וכתוב, ויצמד ישראל לבעל פעור, שזה השטרות הבעלים של מואב, ואיחר אף השם בישראל. ויאמר אל משה, קח את כל ראשי העם והוקע אותם לאדוני נגד השמש, וישוב חרון אף אדוני מישראל. ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו הנצמדים לבעל פעור. זאת אומרת, עכשיו הגיע הזמן שדיבורים רוחניים לא יכולים לעזור, מכיוון שהפירוד כבר נעשה. ההתפרדות, ההתפוררות כבר נעשה, זה כמו הגל הזה שהתנפץ לרסיסים, אי אפשר לאסוף אותו מחדש. צריכים לעשות כאן משהו אחר, והמשהו הזה הוא כן כוחני, הוא כן פיזי. והנה, איש מבני ישראל בא ויקרב אל אחיו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל הדת בני ישראל, והם הבוכים פתח אוהל מועד. משה ועדת כל בני ישראל עומדים ובוכים בפתח אוהל מועד, כי הם רואים איש מתוכם בא, כן, מקיים יחסים עם אישה מדיינית בפרהסיה לנגד עיני כולם. והם עומדים ובוכים, הם לא יכולים לעשות שום דבר, הם פשוט עומדים ובוכים. הבן אדם היחידי שהתעשת ואמר צריך לעשות כאן משהו, כי אי אפשר שזה ימשיך ככה, היה פנחס בן אלעזר. כתוב, וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה ויקח רומח בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה, אל קובתה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל. זאת אומרת, צריך היה להיעשות מהפרטים של הזום. נו באמת, מיי גודנס, שנייה אחת, מהפרטים של הזום? כאילו, כמה פעמים צריך לשים את הפרטים של הזום? כדי לא שתגלגל אחורה, לא, היא כל הזמן יוצאת מהקבוצה, אז היא לא רואה את הדברים. לא יודעת, יש לה... יש לה עומס על הטלפון שלה, אז היא... אוקיי, אנחנו נבהיר את הדברים שזה צריך... מסמדה? כן, מותק. להגיד לה? לא, אני שמתי לה. אוקיי, אז בעצם פנחס עשה מעשה כוחני, פיזי, לא רוחני בכלל, לעצור את הפירוד הזה, לעצור את ההתפרקות הזאת שהייתה שם, כי הייתה שם ממש, זה הפך להיות מגפה, שזה בעצם המקום שבו אנחנו נמצאים בו היום. גם אנחנו נמצאים בעיצומה של מגפה, מגפה אחרת, אבל אנחנו נמצאים בעיצומה של מגפה.
ובמצב ההוא, זאת הייתה המגפה, ויהיו המתים במגפה 24 א', זה היה פרשת פנחס. האחידה, הרב חיים דוד אזולאי, כותב על הפסוק, ויסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני. הוא כותב, רפידים, זה, המילה זה על שם רפיון ידיים, חולשה. כשנסעו מרפיון הידיים, כשהם זזו מהמקום הזה, שבו היה להם רפיון ידיים, ובאו למדבר סיני, אז הם באו לקבל את התורה. ורק אז כתוב, ויסעו ממדבר סיני, כן? זאת אומרת, אם הם נחלשו, ויחנו בקברות התאווה. ברגע שהם עזבו את המקום, לא דווקא הפיזי, אלא את המקום הרוחני, את המקום הנפשי, של להיות במדבר סיני, במקום שבו התורה ניתנה, במקום הזה שבו הם חנו כאיש אחד בלב אחד תחת ההר, כשהדבר הזה התנפץ לרסיסים וכבר לא היה יותר, ניתה חולשה באחדות ובתורה, אז ויחנו בקברות התאווה, אז שוקעים בתאוות העולם הזה. זאת אומרת, התורה מורה לנו, היא מלמדת אותנו שיש קשר ישיר בין המצב הרוחני של עם ישראל, שנקבע על ידי הקשר שלו לתורה, ולאחדות של עם ישראל כולו, לבין הכוח של העם כעם להתמודד עם כל משבריך וגליך עליי עברו, עם משברי החיים, גלי החיים, תאוות החיים, קשיי החיים. זאת אומרת, החוסן הנפשי שלנו כעם קשור באופן ישיר לאחדות שלנו ולדבקות שלנו באורח חיים של תורה ומצוות. כשאנחנו זזים משני המקומות האלה, אנחנו מתנפצים לרסיסים. אנחנו פשוט נשברים ומתנפצים לרסיסים, ואז כל מיני דברים מאוד רעים קורים לעם שלנו, כמו מה שקרה למשל בפרשה הקודמת, בפרשת פנחס. אבל הקשר שאני רוצה לעשות עם זה, זה ההוראה הזאת שהתורה נותנת לנו, אנחנו צריכים לקחת ולהכיל אותה על הבתים שלנו, ולהבין שהחוסן הנפשי של הילדים שלנו קשור לחוסן הנפשי של ההורים, ליכולת של ההורים לעשות את התפקיד שלהם נאמנה, להיות הורים שהם מנהיגים, לא הורים נגררים. זה כבד על הילדים, הורים נגררים, וזה גם לא נכון לילדים. צריכים ממש לזכור את הנקודה הזאת מאוד מאוד טוב. זה מפרק, זה שובר, זה מנפץ, במקום לבנות ולאחד. גם פרשת מתות פותחת, כמו הרבה פרשות אחרות בתורה, בדיבור. עוד הפעם, העניין הזה של הדיבור, כן, הכוח שבפה, שבדיבור. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. זאת אומרת, נשאלת השאלה, מה קורה שפתאום, לפני דקה הם היו שבטים, למה פתאום קוראים להם ראשי מטות? מה פתאום, הוא חזק לי טובה להביא לי מים? מה קורה שפתאום קוראים להם ראשי מטות ולא ראשי שבטים? איך הם הפכו משבטים להיות מטות פתאום? מה קרה? מה זה הדבר הזה? אז הרבי מלובביץ' מסביר לנו שהמקרא, התורה, תודה רבה ממה, שהמקרא מתייחס לשבטי ישראל בשני ביטויים. א', שבטים, ב', מטות. שנייה, לא חוטא אדוני המלך העולם שהכל נהיה מדברו. ההבדל ביניהם הוא כזה. שבט זה בעצם ענף, זה מקל, ענף רך, שמחובר לגזע, ולכן הם רכים וגמישים. מטות זה כבר ענף שירד מהעץ, הוא לא מחובר יותר לעץ, ולכן הוא מתקשה, וברגע שהוא מתקשה הוא הופך להיות למקל, הוא הופך להיות משהו חזק, משהו יציב, משהו שאפשר להישען עליו. אוקיי? הנה. אז הוא מסביר שבתורת החסידות היא מלמדת שהענף והמטה הם רומזים לשני מצבים של הנשמה. כשהנשמה בשמיים היא כמו שבט, היא מחוברת לקדוש ברוך הוא כמו שענף מחובר לגזע, ושהיא יורדת לחיים כאן הארציים היא כמו מטה, היא מנותקת מהגזע שלה והיא צריכה לעבוד על הקשר שלה עם הקדוש ברוך הוא כדי להישאר מחוברת לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו יכולים לראות את זה מכל מיני כיוונים ומכל מיני אופנים. זה אחד הדברים. מתוך הדברים של הרבי מלובביץ' אנחנו גם חשבתי שיש עניין לזה שדווקא עכשיו התורה משתמשת בכינוי ראשי מטות
ולאו דווקא בכינוי ראשי שבטים, מכיוון שעכשיו, כשבני ישראל על סף הכניסה לארץ ישראל, כל שבט עומד לקבל את הנחלה שלו. והם עומדים להשתקע ולהקות שורשים באדמת ישראל, כל שבט בנפרד משבט אחר, כל שבט בנחלה שלו עצמו. אז באופן מסוים הם מתנתקים אחד מהשני, כן? כאילו הם התנתקו מהעץ. ועכשיו כל ענף הופך להיות מטה בפני עצמו, שצריך להיות נטוע באדמה שלו. זאת אומרת, הגוף האחד הזה שהיה בני ישראל במדבר, עומד להתפתח למשהו חדש. לא עוד נעים ונדים יחד במדבר, אלא כל שבט מתקבע ומשתקע במקום אחד לבד. הם הופכים להיות מטות. והמטות האלה הם בעצם ברגע שהם ניטעים ומקים שורשים, יכולים להוציא ענפים חדשים. כן? כל מטה יהיה באיזשהו שלב עץ שיוציא ענפים חדשים. הם אמנם נבדלים אחד מהשני, כי הם לא נמצאים ביחד באותו מקום בקרבה פיזית כמו שהם היו, אבל הם כן נמצאים על אותה אדמה, שזה אדמת ארץ ישראל. זה כמו חורשה, שאומנם הם לא נמצאים אחד סמוך לשני, לא אחד על השני, אבל נמצאים באותו שטח. והיום אנחנו יודעים מהמדע שחוקר את הדברים, שלעצים שגדלים ביחד ביער, יש מערכת מסועפת של שורשים מיקרוסקופיים, שמקשרים אותם אחד עם השני עד כדי כך שעץ יודע איזה עץ אחר לא מרגיש טוב, והם דואגים להעביר דרך מערכת השורשים האלה חומרי הזנה לעץ שיחלים. זאת אומרת, יש ביניהם קשר מתחת לאדמה, זה פשוט מדהים לקרוא את הדברים האלה. אז גם עצים שלכאורה נראים כאילו הם עומדים רחוקים אחד מהשני ביער, כן? עדיין מחוברים אחד לשני במערכת השורשים שלהם. וזה דימוי מאוד יפה להסתכל עליו, שאנחנו חושבים על עם ישראל, שעכשיו כל מטה, כל שבט, הולך להיות נטוע בנחלה אחרת בארץ ישראל, אבל ארץ ישראל כולה היא בעצם חלקת האדמה הזאת, היא חלקה אחת שבה כל העצים אולי נראים על פניו שהם לא מחוברים, אבל מתחת לאדמה יש ביניהם קשר שלא יכול להינתק. כי אנחנו כולנו שייכים בעצם, אנחנו כולנו גוף אחד, גם אם זה נראה שאנחנו לא. זה ברור הדימוי הזה שאני מדברת עליו? אז אם אני לוקחת את זה, כן, סליחה, את במיוט. אני רק אספר לכם, כשהייתי בקולומביה לפני שנה, סיירתי בקולומביה, ואז הייתי בטבע, שהוא שמר על כל הצמחים האחרים, בדיוק. הוא היה מסוגל לספוג נוזלים מהבחור, ומהשורשים שלו סיפק מים לכל היער. בדיוק זה. זה בדיוק זה. אז כן. אז על אותו עיקרון אנחנו צריכים לקחת את הרעיון הגדול הזה ולהכיל אותו על המשפחות הגרעיניות שלנו, על המשפחה שלנו. כהורים, אנחנו המטות שמגדלים ענפים, יש עלינו ענפים, והילדים יוצאים מאיתנו, הילדים, הנכדים, הנינים יוצאים מאיתנו כמו ענפים מתוך גזע. אבל המטרה שלנו בסופו של דבר, שהענף הזה שיוצא בסופו של דבר יוכל להיות גזע בזכות עצמו. הוא צריך להיות חזק, שיהיה לו בסיס טוב מספיק שהוא יוכל להתנתק מהעץ ולהקות שורשים בעצמו במקום אחר. כדי שגם ממנו יום אחד יצאו ענפים חדשים. אבל כדי שזה יקרה, אנחנו צריכים לעשות שני דברים שהם לכאורה סותרים אחד את השני. אנחנו מצד אחד צריכים לתמוך בענף, לתמוך בילד, אבל מהצד השני אנחנו צריכים לעזור לו להתחזק. ואלה שתי פעולות שמנוגדות אחת לשנייה. למה? כי כדי לעזור למישהו להתחזק, אנחנו צריכים להעמיד אותו בקשיים. כי רק קושי מחזק בסופו של דבר, רק אתגר בסופו של דבר מחזק, רק זה ששמים מעמידים בפני הילד תסכולים שהוא לא יכול לעמוד בהם, דורש מהילד להרים את עצמו לאיזשהו מקום שהוא לא היה בו קודם ולמצוא את הכוחות שבתוכו כדי להתמודד עם המצב החדש הזה. אז לכאורה ההורים עושים כאן שני דברים מנוגדים, הורה כאילו שהוא טוב מספיק.
מצד שני, מצד אחד תומך בילד שלו, נותן שיהיה לילד למה להישען, אבל מצד שני, מעמיד את הילד במקומות לא נעימים, כדי שהילד יוכל להתחזק בעצמו. אלה, זה כאילו מנוגד אחד לשני. אז בואו למשל נדבר על דוגמאות, ככה רק כדי שנבין את זה, לא תיאורטי, אלא טיפה יותר מעסיק. למשל, מה זה לתמוך בילד? לתמוך בילד זה למשל, זה לחבק את הילד, להכיל אותו, לתת לו מקום, לקבל אותו כמו שהוא. זאת תמיכה. מן הצד השני, מה זה לעזור לו להתחזק? זה לדרוש ממנו, להעיר לו, לשפר אותו, לתת לו להתמודד לבד, גם אם זה קצת קשה. כי אם הילד לא יתמודד עם דברים שהם טיפה קשים לו, הוא לא יגלה את הכוחות שיש בתוכו שמאפשרים לו להתמודד עם דברים קשים. אז לתמוך בילד, מה שנתנו מקודם דוגמה, זה מבחינת הילד מאוד רך ומקבל. ולעזור לו להתחזק מבחינת הילד, זה קשה ומנוכר. זה כאילו ההורה במרכאות רע אליו. למה אתה לא נותן לי? למה אתה לא עושה בשבילי? למה אתה מבקש ממני להתאמץ? כן? אוקיי? אז בעצם התמיכה שאנחנו נותנים לילד, מעודדת בתוכו את כוח החיות שלו. מאפשרת לפוטנציאל שיש בו לבוא לידי ביטוי בצורה חופשית. כן? בצורה חופשית ובטוחה. אבל ומנגד העזרה שאנחנו נותנים לו בדרישות שלנו ממנו בהערות ב ב ב באתגר להתמודד עם דברים שהם טיפה מעבר לאזור הנכות שלו, אנחנו מאפשרים ככה לילד להכיר את הפוטנציאל שגלום בו. הוא לא יכיר את הפוטנציאל הזה אם הוא לא נדחוף אותו לקצה של עצמו, כן? להתקדם הלאה, להתקדם למשימות מורכבות יותר, להתקדם למשימות תובעניות יותר, מגדילות יותר, מצמיחות יותר. ככה אנחנו עוזרים לילד להתפתח. אנחנו רואים את זה נורא טוב, את המנגנון הזה, עם ילדים מאוד קטנים. מאוד קל לראות את המנגנון הזה אצל ילדים מאוד קטנים. כי יש אצל ילדים קטנים כמה הם מצליחים להתקדם בכוחות עצמם, נגיד מתי הם יתחילו לזחול, מתי הם ישבו, מתי הם יתחילו ללכת. אבל יש את לאן הם יכולים להגיע אם ההורה עוזר. זאת אומרת, אם הילד מתחיל ללכת לבד, אז הוא לא יכול ללכת יותר מצד שניים והוא מיד נופל. אבל אם ההורה נותן לו להחזיק את הידיים, אז הוא יכול ללכת 4 צעדים. ומזה הוא יודע שהוא מסוגל. כי אולי הוא לא היה יודע שהוא יכול לעשות יותר מ2 צעדים, אם אף אחד לא היה עוזר לו לעשות 4. הוא היה חושב שזהו, אפשר לעשות 2 ובזה זה נגמר. אי אפשר לעשות יותר. יש את הסיפור על הפיל בקרקס, בטח סיפרתי לכם את זה פעם, שכשהביאו את הפיל לקרקס, רואים יום אחד הם מגיעים לקרקס ורואים פיל ענק עומד בקרקס ומחובר עם שרשרת ברזל ליתד קטנטנה כזאת באדמה. שרשרת ברזל קטנה עם יתד קטן באדמה. והילד שואל, למה הפיל לא מושך את זה והולך? כאילו זה קטן עליו המקל הזה, הרי פיל יכול להפיל עץ, לדחוף ולהפיל עץ. מה זה בשבילו השרשרת הזאת עם היתד הקטנטנה הזאת? וההסבר הוא שהפיל הזה היה קטן, פיל צעיר, תינוק, השרשרת הזו והיתד הזו היו חזקים מדי בשבילו. הוא ניסה להשתחרר וניסה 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 ומשך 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 ולא הצליח. ובסופו של דבר הוא הפסיק להאמין ביכולת שלו להשתחרר מהשרשרת הזאת. וככה כשהוא גדל, הוא אפילו הפסיק לנסות כבר, כי הוא לא מאמין שהוא מסוגל. אז התפקיד שלנו כהורים זה מצד שני להכיל, לחבק, לתמוך, לתת מקום, לקבל כמו שהילד, לקבל ללא תנאי, אבל מצד שני לעזור ולדחוף את הילד הלאה, שיכיר את הכוחות של עצמו, שידע שהוא מסוגל ליותר ממה שנדמה לו. והתהליך הזה זה בעצם תהליך שמגביל לתהליך שעוברים בני ישראל במסעות שלהם במדבר. כי הם חונים ונוסעים, חונים ונוסעים, חונים ונוסעים. זה כמו חנייה, זה המקום הנינוח שבו אתה יכול לשבת ולהירגע ולהרגיש נוח במקום שאתה נמצא בו, אין שום דרישה ממך בזמן חנייה, אבל בזמן המסע זה מאתגר, כי זה ארוך וזה קשה וזה מעייף וצמאים וכבד ורוצים כבר לשבת ונמאס. אז זה אותו משחק במרכאות בעצם של שתי פעולות שמנוגדות אחת לשנייה, שבעצם עוזרות לקדם ולהעלות מדרגות כל הזמן
בזה שהן מאתגרות את הבן אדם, או במקרה הזה מאתגרות את העם כעם. אז בפרשת מסעי מוסבר בתורה מהירה של הרב רונן חזיזה, שבני ישראל עברו במדבר, כמו שאמרנו, בזמן נדודיהם, 42 מסעות, בסך הכל. בשנה הראשונה 14, ו-8 בשנה האחרונה. מרב המסעות, 20, התרחשו במשך 38 שנה שבאמצע. 20 מסעות שבאמצע. 14 בשנה הראשונה, 8 בשנה האחרונה, ו-20 מסעות ב-38 השנים האחרות. הרב רונן חזיזה מגלה לנו עוד דבר מעניין, שבכל הפרשה של המסע, של המסעות בתורה, האות זין לא קיימת. אם תעברו בתורה ותחפשו בתוך פרשת מסעי, שמתארת את המסעות של בני ישראל במדבר, האות זין לא קיימת. האות זין, כידוע, היא מייצגת את המספר 7. מספר 7, למי שלא זוכר, זה שבת. והרב רונן חזיזה אומר לנו ששני דברים זה רומז לנו. אחד, שהם לא נסעו בשבת, הם לא הסתובבו, לא, בשבת הם רק חנו, תמיד חנו. והדבר השני, שהם לא הוצרכו לכלי זין. כלי זין הם אלה כלי נשק, כידוע. אז הפסוק פותח במילים, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבע אותם ביד משה ואהרון. מה זאת אומרת ביד משה ואהרון? המנהיגים, אלה שהנהיגו אותם, היו משה ואהרון. ואז מגיעה לנו רשימת מקולת מאוד חשובה, ואנחנו לא ניכנס אליה הפעם, של פירוט מאוד מפורט של כל המסעות עם השמות של המקומות, שגם להם יש הרבה מאוד משמעות, אבל אנחנו לא יכולים כרגע להיכנס לזה. כי ליציאת מצרים בעצם הייתה מטרה. המטרה הייתה ההגעה לארץ ישראל. זאת הייתה המטרה. כל ההסתובבות הזאת במדבר הייתה כדי להגיע לארץ ישראל. אם לא היה חטא מרגלים, כבר מזמן היינו בארץ ישראל. בגלל חטא מרגלים צריך היה את כל 40 שנה האלה. וגם להורות שלנו יש מטרה. מטרה היא לגדל ילדים חזקים, בריאים בגופם ובנפשם. אז אי אפשר להסתכל כל הזמן על הדברים שמתרחשים בטווח הקצר, שכרגע הילד מרוצה וכרגע הוא מבסוט, אלא להסתכל על הטווח הארוך, לאן אנחנו רוצים לקחת אותו. כן? זה שהוא כרגע מבסוט יכול להיות באוכריו של הילד בטווח הארוך. אז על מה אנחנו שמים דגש? על המטרה הסופית או על המטרה לטווח הקצר? אז אני אענה לכם, המטרה הסופית יותר חשובה מהמטרה לטווח הקצר. נראה לי שעוד כמה שניות יתנתק לנו ונצטרך לחזור, אז תנסו לעשות את זה כמה שיותר מהר. את החזרה, ברגע זה מתנתק. אז הרב מלובביץ' מסביר לנו על הפסוק הזה של המסעות, שדבר אחד משתמע מהפסוק הזה, כאילו כל ה-42 המסעות האלה, מסעי, הוא אומר ברבים, הנה זה נגמר, אז אנחנו רגע נחכה שכולם יתחברו בחזרה. עוד שנייה, כולם יגיעו להתחבר בחזרה. אנחנו מדברים על הפסוק, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבעותם ביד משה ואהרון. כן, אנחנו בני ישראל עברו 42 מסעות במדבר. בשנה הראשונה הם עברו 14 מסעות, בשנה האחרונה הם עברו 8 מסעות. אני חוזרת על הדברים, מרב המסעות של בני ישראל התרחשו ב-38 השנים שהיו באמצע, 20 המסעות. והפסוק שלנו פותח, אלה מסעי בני ישראל אשר ירצו מארץ מצרים לצבעותם ביד משה ואהרון. המטרה של היציאת מצרים תמיד הייתה ההגעה לארץ ישראל. המטרה שלנו כהורים זה להביא את הילדים לסוף, כן? לזה שהם יום אחד יצטרכו להיות מטה בעצמם. שיפסיקו להיות ענף ויתחילו להיות מטה בעצמם. אז הרבי מלובביץ' מסביר שני דברים. אחד, שהוא אומר, שצריך לשים לב שמהפסוק הזה משתמע, כאילו ה-42 המסעות האלה היו חלק מיציאת מצרים. אבל ברור הרי שיציאת מצרים הייתה המסע הראשון, זה היה יציאת מצרים, זה היה המסע הראשון של בני ישראל, יצאו מרעמסס לסוכות. וכל המסעות שנעשו כבר אחר כך, היו כבר במדבר, אחרי שיצאו ממצרים. אז התורה בעצם מבקשת ללמד אותנו, שכל המסעות האלה היו חלק מיציאת מצרים.
זאת אומרת, היציאה וההיחלצות ממצרים זה לא פעולה חד פעמית, כי הרי המטרה של יציאת מצרים הייתה הגעה לארץ ישראל. ולכן כל המסעות שהתרחשו במהלך ה-40 שנה האלה, בסופו של דבר, הם חלק מיציאת מצרים עצמה. זאת אומרת, יציאת מצרים היא תהליך מתמשך שהסתרע על פני 42 מסעות. שכל מסע הוא בפני עצמו, אבל בסך הכל הוא חלק מכל המסע הגדול הזה של של יציאת מצרים. אז אנחנו יכולים להסתכל על זה ולהגיד, זה בעצם מקביל לחיים של בן אדם. כאילו בן אדם נולד והסוף שלו זה במקום אחר, ובאמצע כל המסעות שאנחנו עוברים במסע הענק הזה, כל המסעות הם בסופו של דבר מביאים אותנו לידי התכלית שלנו שמסתיימת בסופו של דבר כמו שכל בן אדם מסתיים. ואת זה אנחנו גם לומדים על פי התורה של הבעל שם טוב. הוא אומר ש-42 המסעות שהיו אצל בני ישראל בעצם קיימים בחיים של כל אדם ואדם מישראל. שמהלידה עד הכניסה של ארץ, לארץ החיים העליונה, הבן אדם נמצא במסע, אבל הוא עובר במסע הזה 42 מסעות משניים או אחרים או מסעות משנה. מסעות בפני עצמה, אבל מסעות משנה. זאת אומרת, הוא מסביר הבעל שם טוב, שכל אחד ואחד מהמקומות שבהם בני ישראל חנו, מסמל דרגה מסוימת בעבודה של השם, שאליה האדם צריך להגיע. וזה נורא מעניין, כי הדגש כאן, ברעיון החסידי הזה, הדגש הוא על ההגעה למדרגה, ולא על המסע למדרגה. זאת אומרת, הדגש הוא כאן, הוא לא על התהליך, אלא על התוצאה, שזה הפוך ממה שאנחנו רגילים להסתכל על הדברים. תמיד אומרים, התהליך זה מה שחשוב ולא התוצאה, צריך לשים דגש על התהליך, לב לתהליך, לראות את התהליך ולאו דווקא את התוצאה הסופית. אבל זה לא לגמרי מדויק, כי גם התוצאה הסופית היא חשובה, לא רק התהליך. זה נורא נחמד שגם התהליך יש לו משמעות, ובוודאי שיש לו משמעות, אבל בסופו של דבר התוצאה היא חשובה. זה כמו שאנחנו רואים את אסתר עכשיו סורגת צמיחה. אז זה נורא נחמד התהליך של הסריגה, אבל אם היא לא תסיים את הסמיכה, אז מה זה שווה כל הסריגה הזאת? לזאת הכוונה, נכון? צריך לסיים את מה שהתחלנו, התוצאה חשובה. התוצאה בכל זאת חשובה. אז לא רק שאנחנו כל החיים בתנועה, אנחנו במסע של מסעות אל עצמנו. אנחנו עוברים משלב לשלב, ממדרגה למדרגה, אנחנו מתפתחים, משתפרים, מלטשים את עצמנו, מתעדנים, מחכימים, לפעמים לא, לפעמים זה שני צעדים אחורה, אחד קדימה, אבל בכל שלב ושלב כזה אנחנו בעצם יוצאים ממצרים, ממיצר, ממקום לא נוח למקום אחר, ממצב קשה למצב נוח יותר. אבל אז ברגע, אף פעם לא נחים, כי מיד אחרי המנוחה מגיע מסע חדש. זה כמו המסעות של בני ישראל, חונים ונוסעים, חונים ונוסעים, על פי השם, על פי השם. אז התמיכה ומקום להתחזקות זה בעצם החנייה והנסיעה. תמיכה זה החנייה, המנוחה, מקום להתחזקות זה עצם המסע, עצם ההליכה, עצם העשייה וההגעה לאן שצריך להגיע, כאילו לגמור לסרוג את השמיכה. כן, אנחנו נתקע. אז הרבי מלובביץ ממשיך להרחיב בנושא הזה, והוא אומר, מסר אחד שמאוד חשוב לנו לקחת מזה, זה לא לעמוד. התורה מבקשת לסמן לנו כבני אדם את דרך החיים הרצויה, ודרך החיים הרצויה היא להיות כל הזמן במסע, להיות בתנועה מתמדת של עלייה, בתנועה מתמדת של התקדמות. הוא קורא לזה שהאדם נדרש להיות במדרגת מהלך ולא במדרגת עומד. זה בסדר לחנות מדי פעם, אבל התנועה היא תנועה של הולכים, לא תנועה של יושבים ולא עושים כלום. עמידה, הוא אומר, זה אומר שזה עומדים באותו מקום, וגם אם יש עליות והן עליות יחסיות או מוגבליות או לא גדולות, באותו מקום עדיין זה לא בבחינת הליכה. הליכה אמיתית, הוא מסביר לנו, זה פירוש שהבן אדם עוזב לגמרי את המקום הקודם ועולה למדרגה גבוהה יותר ממה שהוא היה בקודם.
לזה הוא אומר, רומזת התורה בפסוק אלה מסעי. צריך תמיד להיות בתנועה של מסעי, עלייה מדרגה לדרגה. כל הזמן לשאוף לעלות, לא לנוח על זרי הדפנה. לא להגיד, אוקיי, הגעתי למנוחה המנחלה, אין לי יותר מה לעשות. תמיד יש מה לעשות, תמיד יש לאן להתקדם, תמיד אפשר לעלות, תמיד יש אתגרים חדשים. או הם שם, רק צריכים למצוא אותם. הדבר השני, חוץ מלא לעמוד, הוא מדבר על העלייה שבירידה. מה זה אומר? הוא אומר ש-42 המסעות במדבר רומזים גם לשלבים השונים בגלות של עם ישראל. באותו שרוי במדבר העמים. זאת אומרת, יש את מסעות בני ישראל שנעשו במדבר, שאנחנו מדברים עליהם. אבל יש גם את עם ישראל באותו בגלות, שזה במדבר העמים. ואף על פי שזה נמצא, שהחניות מסמלות את השלבים של הירידה והגלות, כאשר עם ישראל מתעכב בגלות, אף על פי כן גם החניות האלה נקראות בשם מסעי. כי בעומק הדברים הם חלק מהנסיעה וחלק מהעלייה. או כמו שאנחנו אומרים, שכדי לעלות צריך לרדת. וגם חלק מהירידה הזאת, אפילו לגלות, זה חלק, זה בסופו של דבר מה שייתן לנו את השוונג לעלייה. כי אי אפשר שלא לעלות. צריכים ירידה כדי לעלות. אז התכלית והכוונה של הירידות בגלות, זה הגאולה שתבוא אחר כך. אז זאת הירידה שלצורך עלייה. דווקא על ידי הירידה בעלייה הגדולה, וזאת עלייה לדרגה גבוהה, לאין ארוך ממה שהיה במצב של הקודם הירידה. כמו בדוגמה שהוא נותן של יתרון של האור שבא מן החושך, כן? הרי חושך, מה זה חושך? חושך זה היעדר אור, נכון? אנחנו יודעים שברגע שמכניסים לחדר חשוך גפרור, פתאום זה נראה כמו זרקור בתוך חושך. לאור יש תמיד יתרון מאוד מאוד גדול, אבל תמיד האור אפשר, הוא מגיע מהחושך. למה? כי בלי שיש חושך אי אפשר להגדיר את האור, אחרת לא נראה שיש אור. והמסר השלישי, אמרנו לא לעמוד, ירידה לצורך עלייה, והמסר השלישי, אין להתייאש. מה זה אומר? יהודי צריך לשאוב עידוד מהרעיון הזה, שגם אם חלילה הוא נכשל בחטא, או עבר לרצון השם, אסור לו להתייאש, כי הוא צריך לפעול מתוך העיקרון הזה של יתרון האור מן החושך, שדווקא מתוך הירידה תבוא עלייה והתחזקות בעבודת השם, שבזה יש יתרון של עבודת התשובה. זאת אומרת, הקטע של התשובה זה לא למי שהיה, לא רק למי שהיה חילוני וחוזר בתשובה. קטע של תשובה גם קשור לאנשים שנולדו שומרי מתורה ומצוות. גם לאנשים האלה יש להם עבודת תשובה עם עצמם. כי גם להם יש את העבודה במדרגות שלהם, באיפה שהם נמצאים. יש דבר כזה שנקרא מצוות אנשים מלומדה. שזה מדבר על זה שאנשים שנולדו לתוך המהות הזאת של שמירת תורה ומצוות, התהליך הזה של עשיית המצוות הופך להיות מין דבר כזה שעושים אותו כלאחר יד, בלי שום משמעות. זה מצוות אנשים מלומדה. אין בזה נשמה, אין בזה שום דבר. אז גם אנשים שנולדו לזה צריכים ליצוק לתוך התבנית הזאת שהם גדלו איתה משמעות. והמשמעות הזאת זו תשובה. זה העניין של התשובה, זה להתחבר למשמעות של יש מאחורי הדברים. כן? וזה שנולדת לזה לא אומר שיש לך את זה built in. גם אנשים שנולדו לתוך זה ולא חוזרים בתשובה, עדיין עושים תשובה, צריכים לעשות תשובה. ולכן גם יש לנו, עכשיו עוד מעט מגיע לנו חודש הסליחות, ועשרת ימי תשובה. זה משהו שהוא בשביל כל עם ישראל, לא משנה באיזה דרגה כל אחד נמצא, כל אחד עולה את המדרגות ומתקדם במקום שהוא נמצא. כל אחד יש לו את האתגרים שלו. אז אנחנו רואים את ההקבלה לחינוך שדיברנו עליו קודם, הענף והמטה שהזכרתי, שמצד אחד לתמוך, מצד שני לאפשר להתחזק, לתת לילד לעמוד בתסכולים שהוא יכול לעמוד בהם, במצבים לא נחים, לא נעימים, מאתגרים, והתמיכה והדרישה שגורמת אי נוחות, שמגיעה מההורה, מגיעה מאותו הורה אכפתי ואוהב, שרואה את הדרך שהילד צריך לעבור, לא רק לטווח הקצר, אלא גם לטווח הארוך, ומהמקום הזה הוא עוזר לילד להתקדם לאן שהוא צריך להגיע, גם אם כרגע הילד לא מרוצה וזה לא נוח לו.
כי ההורה יודע לאן הוא לוקח את הילד. הוא רואה את הדברים, מכיוון שהוא נמצא במרום שנותיו עם הניסיון שלו, הוא יודע לאן הדברים אמורים לקחת. דוד המלך כתב בתהילים, שבטך ומשענתך הם הינחמוני. מה זה שבט? דמרנו, שבט זה המקל הזה, המקל הענף הרך הזה. שבט בדרך כלל, כשהענף הרך הזה, אם מצליפים בו זה כואב. זה לא נעים, הפליקים מהשבט הזה. זה מכות כואבות. ואותו שבט שגדל והופך להיות, מתנתק מהעץ והופך להיות מקל, זה משהו שאפשר להישען עליו. אבל מה הוא בא ואומר דוד המלך? הוא אומר, תשימו לב, שהמטות, המטה, השבט, המשענת, כולם מאותו מקור, כולם מהעץ, כולם מגיעים מאותו מקור, התמיכה מגיעה מאותו מקור, וגם הכאב מגיע מאותו מקום, אי הנוחות מגיעה מאותו מקום, האתגר מגיע מאותו מקום. גם המקל שאיתו מרביצים, וגם המשענת שעליה נשענים, שניהם מקלות מהעץ. באותו אופן, המכה והנחמה מגיעים מאותו מקור מהקדוש ברוך הוא, ואותו דבר זה בהורות. אנחנו צריכים לקחת מזה שיעור להורות שלנו, לא להתבלבל. התפקיד שלנו זה לא להיות מרצים ונותנים ללא גבול, כי זה מקלקל, זה לא בונה, זה מקלקל. כדי לבנות צריך את המסעי, צריך נושאים וחונים, נושאים וחונים. מצד אחד לתמוך ומצד שני לדרוש, והדרישה היא לפעמים לא נעימה, כואבת, קושי זה לא דבר נעים בדרך כלל. יש רב אחד בשם שלמה רייניץ, אני מקווה שאני מבטא את השם שלו נכון, הוא מומחה ביצירת, הוא קורא לעצמו ככה, מומחה ביצירת משמעת בריאה ושיתוף פעולה בין הורים לילדים על פי שיטת חבד. יש קבוצה בוואטסאפ שנקראת ליבה של אמא, ואחת לכמה ימים הוא שולח שאלה עם תשובה, מאוד מסודרת, מאוד ברורה, מאוד יפה, מאוד, מאוד יפים כל הרעיונות. הוא כותב יפה, הוא מדבר יפה, הוא מבהיר דברים יפה. היום הוא שלח שאלה עם תשובה, כן? והשאלה היא, מה אומרים לילד בן 5 שלא אוהב להתפלל? מה צריך להגיד לו? איך לגרום לילד בן 5 לאהוב להתפלל? אז התשובה שלו פותחת ככה. הוא אומר, קודם כל צריך להקדים כלל חשוב. ניתן לדרוש מעשים, לא ניתן לדרוש רגשות. צריך להבחין ולהבדיל בין מעשה של התפילה לבין אהבת התפילה. אלה שני דברים שונים. על מעשה התפילה אפשר להורות לילד, להתפלל. אבל אהבה לתפילה אי אפשר להורות, אי אפשר לדרוש את זה באופן ישיר, כי אי אפשר לצוות על רגשות. היה עוד המשך לתשובה, אבל אני, שבאופן אישי יש לי בעיה עם התפילה, מאוד התחברתי לשאלה הזאת. אני אמנם לא ילדה בגילי, אבל אני ילדה בשנות תשובתי, בשנותיי בתוך העולם הזה, אני כמו ילדה, כי זה לא הרבה שנים שם. ופניתי אליו באופן אישי, ביקשתי לחדד, כי גם אני, קשה לי. הדבר הזה עם התפילה קשה לי. איך אומרים? יש נוהגים, יש לי יצר הרע גדול על עניין התפילה. קשה לי התפילה, אני מוצאת כל הזמן מיליון ואחת תירוצים, למה לא עכשיו? והכל היום עובר לי, למה לא עכשיו להתפלל, ואופ, נגמר היום, ומחר יום חדש, ואופ, הרבה פעמים זה קורה לי. תכף אני אחזור למה שהוא ענה, הרב שלמה רייניץ, אבל לפני זה, אני רוצה להכניס רגע, שבקבוצה אחרת בוואטסאפ, היום בבוקר שמעתי דבר תורה קצר, וורט של לשבת, שבת פרשת, פרשת פנחס, שמסר הרב מנחם מנדל גלוחובסקי. הוא רב קהילת חבד ברחובות, הוא גם סגן מזכיר בית הדין הרבני של חבד. איש. והוא מספר, הוא מספר על חידוש שהיה עבורו, כשהוא קרא איזה מכתב של הרבי מלובביץ' באגרות הקודש, על תשובה שהרבי נתן לאדם שהיו לו בעיות בשלום בית. והרבי ענה לו במכתב, שלפי הקשיים שיש לבן אדם לקיים את המצווה, אפשר לדעת איזה מצווה שייכת לך, לך במיוחד. זאת אומרת, המצווה שהכי קשה לבן אדם לביצוע, זאת המצווה שבגללה נשלחה הנשמה לעולם הזה לתיקון, ועליה, על המצווה הזאת שהכי קשה, עליה צריך הכי להתאמץ. דווקא על המצווה הכי קשה. כי זאת המצווה שבעצם בגללה אנחנו פה, זה, בזה התיקון שלנו.
פה התיקון שלנו. אז אם זה בעצם, אם יש לך יצר הרע גדול על איזושהי מצווה, זאת המצווה שבעצם עלינו להשלים בגלגול הזה. למה? כי התיקון של הנשמה קשור בהקפדה על עשייה דווקא של המצווה הזאת, זאת שקשה. זה לא פשוט לי לשמוע את זה, כי עכשיו מחר בבוקר אני אקום ומה יהיה, אני לא יודעת. בוא נתפלל שיצליח לי להתפלל. וזה נורא מעניין גם, כי כשאנחנו שואלים את השאלה, במה אני אמורה לעסוק בחיים שלי, כאילו, לשם אני שלחתי לעולם הזה, מה התפקיד שלי בעולם הזה, מה השליחות שלי בעולם הזה, התשובה, לפי הרבי, היא בדיוק ההפך. מה שקל לך לעשות, מה שבא לך באופן טבעי, בקלות, הכישרון המיוחד שלך, זה מה שצריך להוביל אותך בשליחות המיוחד שלך בעולם. זאת השליחות שלך המיוחד בעולם. זאת אומרת, תשימו לה שעוד הפעם אנחנו באותו מקום, אנחנו על אותו עניין, על שני דברים שהם הפוכים אחד לשני. מצד אחד, השליחות שלי בעולם זה מה שהכי קל לי לעשות, ומצד שני, התיקון שלי בעולם זה מה שהכי קשה לי לעשות. זאת אומרת, גם זה חלק מהמסע. גם זה חלק מהמסע. אחרי יש את החלק הקל של המסע, של מה שקל לי לעשות, מה שבא לי טבעי, הכישרון הטבעי של הבן אדם, איפה שהוא מיישם אותו, ואיפה שאיך אומרים, אם בן אדם עסוק, אם בן אדם עובד במה שהוא אוהב, הוא לא עובד יום אחד בימי חייו, כי הוא עושה את מה שהוא אוהב, אז הוא נמצא במקום הכי נכון שלו. מצד שני, התיקון שלי הוא דווקא להקפיד ולהתאמץ על מה שקשה לי. לא להישאר רק עם מה שקל. למה? כי העיקר זה המעשה, לא לדבר עליו, אלא העיקר הוא המעשה. בעזרת השם מחר, מחר בעזרת השם. אז החידוש דרך אגב, שהרב גלוחובסקי דיבר עליו, הוא אמר, תחשבו איזה בן אדם זה, זה רב קהילת חב"ד ברחובות וסגן מזכיר בית הדין הרבני. כאילו זה בן אדם דגול שחי את התורה. הוא היה לו חידוש, מה היה לו החידוש? הוא מעולם לא חשב על שלום בית כעל מצווה. המכתב של הרבי מדבר על זה ששלום בית זה מצווה. מסתבר, זאת ההבנה שלי, כן, מהדברים, שכל דבר שקושר אותנו לקדוש ברוך הוא כנראה בגדר מצווה. למה? כי המצווה מעצם המילה זה משמעותה צוות, ציוות, צוותא, ביחד, אוקיי? אז כל מה שמצוות אותנו, מקרב אותנו, מחבר אותנו לקדוש ברוך הוא בגדר מצווה. וידוע כלל במסכת קידושין, גדול המצווה ועושה משאינו מצווה ועושה. מה זה אומר? זה אומר, מי שמקיים מצווה בגלל שהוא חייב לקיים את המצווה, יש לו שכר יותר גדול ממי שהמצווה לא חלה עליו, והוא בכל זאת מקיים אותה. אוקיי? בוא ניקח למשל דוגמה. למשל, ילדים לפני גיל מצווה לא צריכים לצום ביום כיפור, נכון? אבל כשהם גדלים ומתחילים להתקרב לגיל שעוד מעט המצווה כבר תחול להם, הם רוצים להתחיל לנסות לצום. אז אם הם צמים, בוודאי שיש להם שכר על זה שהם צמו, אבל אלה שמצווים לצום מקבלים שכר יותר גבוה. אוקיי? זה הכלל הזה אומר. אז מה זה אומר לגבינו? שאנחנו לומדות תורה, אבל אנחנו לא מצוות ללמוד תורה. מה זה שווה או לא שווה מה שאנחנו עושות? אז בשולחן ערוך, בהלכות שולחן ערוך, בתלמוד תורה כתוב, אישה שלמדה תורה יש לה שכר, אבל אינו כשכר של האיש, מפני שלא נצטוותה. שכר בוודאי יש לנו, אבל לא גבוה כמו זה של הגבר. למה? מסתבר שזו חזקה היסטורית זה שגברים מרוויחים יותר מנשים, לא סתם אני צוחקת, זה לא זה. זה לא זאת הנקודה. הנקודה היא... העולם גברי. לא. זה לא זאת הנקודה. זה לא זאת הנקודה. הנקודה היא שבן אדם שמחויב לעשות משהו, ברגע שיש עליו את החובה של העשייה, מיד קם עליו היצר הרע שלא בא לי. מיד קם עליו היצר הרע של אוף נמאס לי, וכל יום אני צריך ואני חייב. אז דווקא מי שחייב, וזה יושב עליו, העומס הזה של החובה הזאת, לכן והוא עושה, יש לו על זה שכר. כי הוא לא עושה כי הוא נהנה, הוא עושה כי הוא חייב. ולכן הוא מקבל על זה שכר יותר טוב. אנחנו עושות את זה, את הלימוד תורה, כי אנחנו נהנות מזה. בוודאי שיש לנו שכר על זה. אבל אנחנו לא עושות את זה כי אנחנו חייבות.
ברגע שחייבים משהו, לעשות משהו, הוא מיד הופך להיות תורח וקורח ולא רוצים. זה חוק מרפי, זה כמו דיאטה. ברגע שמתחילים דיאטה נהיים רעבים. אתמול לא היית רעבה, התחל דיאטה, פתאום את רעבה נורא. למה? כי את בדיאטה. כי פתאום אסור לך, כי פתאום את חייבת לא. זה עושה משהו. הרב מאיר ישראל לאו מסביר, יש לו ספר די חדש שנקרא אבות לדור, זה הספר שלו על פרקי אבות. הוא מסביר על הפסוק בתהילים, מי יעלה בהר אדוני ומי יקום במקום קודשו. הוא אומר, זה באמת לא פשוט לטפס על הר, זה לא פשוט לעלות ולעלות תוך כדי שכוח המשיכה, כוח ההתנגדות מושך אותך למטה עד שמגיעים לפסגה. אבל זה עוד יותר לא פשוט, איך הוא במילותיו, לעמוד יציב בפסגה ולהתלהב באופן תמידי מעבודת השם. אוקיי? זאת אומרת, מה הוא אומר? כדי לעלות בהר צריך פרץ של התלהבות רגעית, פרץ אנרגיה. זה כמו לתת גז בהילוך ראשון. יש המון כוח בזה, בהתלהבות הזה של ה... יאללה, בוא נעלה. אבל כדי לעמוד באותו מקום, יום אחרי יום, לאורך זמן, ולשמור על ההתלהבות, זה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, הסוד כאן בעצם הוא בעקביות, בדבקות, ביום יום ולא בחד פעמי. שם הקושי נמצא. אצל כולנו שם הקושי נמצא. אז אני מבינה שלי יש יצר רע גדול על התפילה, ועכשיו אני מבינה גם שכנראה זאת המצווה של הנשמה שלי הגיעה לתקן, ואני צריכה להשקיע מאמצים גדולים, ובעזרת השם יהיה לי סייעתא דשמיא ואני אצליח. יש תקופות שאני יותר טובה בזה, יש תקופות שאני פחות טובה. אבל בוא נחזור לילד ונשאל, איך אנחנו גורמים לילד שדבר שמורים לו לעשות, שמכריחים אותו לעשות, לא יהפוך לדבר מאוס בשבילו, שבגללו חס וחלילה הוא עלול בהמשך הדרך לפרוק מעליו בכלל את הכל ולהגיד לא רוצה בכלל את כל התורה והמצוות האלה כי הכריחו אותי שהייתי קטן. איך אנחנו נמנעים מהדבר הזה? והרב שלמה רייניץ, באמת אני ממש מודה לו מקרב לב, כי הוא ענה לי בהקלטה, הוא ענה לי תשובה, הוא הקדיש לי, כי אמרתי לו אני באמת מבקשת לדעת. אז הוא אומר ככה, ילד בנוי למעשה בצורה כזו שהוא רוצה לקבל סמכות והוא רוצה לקבל הוראות, אלא שהדבר הזה צריך להיעשות באופן הנכון. והוא אומר לי, והוא אומר יותר מזה, כל אדם בעצם טבעו רוצה לקבל עול ממישהו אחר, שהוא נמצא במקום יותר גבוה מאיתנו. החוק הזה בעצם מסביר לנו למה אנחנו כל כך ממהרים להמליך עלינו מלך, למה אנחנו כל כך מהר רצים ומצביעים בבחירות ומחפשים שיהיה לנו ראש ממשלה, שיהיה לנו מנהיג, שיהיה לנו נשיא. למה? כדי שמישהו אחר ישבור את הראש על מה שצריך לעשות, שמישהו אחר יוביל. זה הטבע שלנו, והוא בא ואומר, זה בדיוק זה, כל בן אדם בעצם טבעו רוצה את זה. רוצה שמישהו אחר יכוון, רוצה שמישהו אחר יגיד לו מה לעשות, רוצה שמישהו אחר יהיה עם הכאב ראש הזה. תן לי ראש קטן ומישהו אחר שיקבע את הכל. האמת היא, רק שאצל מבוגר, למבוגר יש את הבחירה, והוא מחליט על עצמו. ואצל ילד, זה הרבה יותר חזק הנושא הזה של קבלת סמכות. ואז הוא אמר ככה, הילד למעשה שמח לקבל סמכות. אתם שמים לב שזה נשמע אותו דבר, שמח וסמכות? או לא אותם אותיות, אבל זה נשמע אותו דבר. שמח, זה פשוט נשמע אותו דבר. אבל הוא אומר, זה חשוב מאוד לעשות זה בצורה נכונה. לא רק שהילד ישתף פעולה, אלא שהוא גם ישמח. זאת אומרת, זה לא צריך לבוא כפייה במקום שהילד יהיה עצוב או כועס, אלא צריכים למצוא את הדרך הנכונה אל הילד כדי קבלת סמכות תעשה באופן של שמחה. סמכות ושמחה, אוקיי? ורק אז אפשר יהיה להגיע בהמשך, בעתיד, לשלב הבא, שהוא התמאה של הערך הזה של מה הוא שהוא עושה. זה הרעיון של הנעשה ונשמע. קודם כל עושים, ולאחר מכן מגיע השלב השני, שהוא לא פחות חשוב, שהוא הפנמה של הערך דרך העשייה. אבל חשוב עוד הפעם להדגיש, שהעשייה הזאת צריכה להיות לקבלת סמכות בשמחה. אם קבלת הסמכות לא נעשית בשמחה, יצא שכרנו בהפסדנו, אנחנו לא במקום הנכון. אוקיי? אז זה אנחנו... נתנו לילדים בחדר, הנפיקו את האותיות? כנראה, כי התורה היא התחלה ודבש תחת לשוניך. אז האותיות של התורה הן דבש.
אז אנחנו עוד הפעם רואים את המסר הזה שחוזר ונשנה, לא המדרש הוא העיקר, לא הפקפקה הוא העיקר, אלא המעשה. אנחנו כל הזמן נתקעים בעניין של המעשה. עשייה זה דבר חשוב, ועשייה זה לא דבר קל. לעשות זה לא דבר קל. אז למה דווקא 42 מסעות, ואנחנו בזה נסיים? מאיפה הגיע המספר הזה של 42? לקדוש ברוך הוא יש שם אחד מיוחד, יש לו הרבה שמות לקדוש ברוך הוא, אבל יש לו שם אחד מיוחד שמכיל 42 אותיות, וכמו כל שם של קדוש ברוך הוא, אסור להגות את השם. השמות של הקדוש ברוך הוא, כל שם, הם מהות אנרגטית מסוימת. למשל, השם אל, האותיות א' למד, המהות שלו זה חסד. המהות האנרגטית של של השם הזה של הקדוש ברוך הוא, היא חסד. לעומת זאת, השם אלוקים, המהות האנרגטית זה דין. לא חסד, אלא ההפך מחסד, דין. שני הצדדים, ימין ושמאל. אוקיי? לדוגמה. אז מכיוון שאסור לומר את השם המפורש, לא, את השמות של הקדוש ברוך הוא, מצאנו כל מיני דרכים אחרות למשוך את האור הגלום, את האנרגיה הגלומה בתוך השם של הקדוש ברוך הוא, בצורה אחרת. יש פיוט מקסים שנקרא אנה בכוח, אנחנו עוד מעט נשמע אותו, שהוא מיוחס לרבי נחוניה בן הקנה. הפיוט הזה מכיל 7 שורות, ובכל שורה יש 6 מילים, ומי שזריזה בחשבון, כבר עשה את החשבון והבינה, נכון זה 42. הראשי תיבות של הפיוט הזה, של כל מילה בפיוט האלה, מרכיבות את השם המיוחד הזה של הקדוש ברוך הוא בין 42 האותיות. זאת אומרת, זה לא הפיוט עצמו שהוא השם של הקדוש ברוך הוא, אלא האות הראשונה של כל מילה בפיוט, יש 42 אותיות כאלה, מרכיבות את השם המיוחד הזה של הקדוש ברוך הוא, ולכן אחרי שקוראים את הפיוט הזה בתפילה, נוהגים להגיד בסופו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כמו בכל פעם שמזכירים את השם של הקדוש ברוך הוא. זה שם מוכר? אני לא הכרתי אותו, אני חשבתי שזה סתם פיוט, אני שאני מסתכלת את זה בסידור. לא, השם של הקדוש ברוך הוא 42. לא, אני לא הכרתי אותו, אני בכלל לא ידעתי, לא. זה חדש בשבילי, אני למדתי את זה, אני לא ידעתי את זה. ועוד דבר חדש שלמדתי, ואני מעבירה הלאה, פרשת ואהבת, פרשיית ואהבת, שהיא אחת מהארבע פרשיות שנמצאות בתפילין, והפרשייה שאנחנו אומרים אותה מיד אחרי שאנחנו אומרים את הפסוק של קריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקיך, השם אחד, גם הפרשייה הזאת מונה בדיוק כמה? 42 מילים. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך ובתך ובתך בדרך בשוכבך וקומך, וקשרתם לאות על ידיך ולטפות בינניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. בדיוק 42 מילים. יש בזה עוד המון בתוך זה, פעם עוד ניכנס לזה, אבל יש סיבה למה 42, ואמרתי לכם פעם, אין שום דבר ביהדות שהוא סתם. לכל דבר יש סיבה, יש סיבות שהן מאוד עמוקות וקשה להגיע אליהן, אבל לכל דבר יש סיבה, שום דבר הוא לא סתמי, הוא לא אקראי, הוא לא סתם פתאום 42, יש לזה משמעות. מסתבר ש-42 זה השם של הקדוש ברוך, זה 42 אותיות. אז אנחנו צריכים לזכור שהקדוש ברוך הוא, שלי כאן, לא יודע אם אתם יכולים לראות את התמונה, אפשר לראות את התמונה? רואים את אלה שעומדים עם המפות ולא יודעים לאן הם הולכים? אוקיי. אז אותנו הקדוש ברוך הוא שלח לעולם למסע ניווטים לא על עיוור. הוא ציין אותנו בווייז הכי חכם שיש, בתורה. תורה מלשון הוראה, הורה זה גם מלשון הוראה. אז כל המפות עומדות לרשותנו, אם רק נהיה אמיצים מספיק לצאת למסע הזה. לא לפחד מהמסע הזה, לצאת למסע הזה. יש לנו הוראות ברורות שמכוונות אותנו בדיוק לאיזה כיוון אנחנו צריכים ללכת, וגם מכוונות אותנו להורות נכונה. אז תהיו מנהיגים של הספינה של המשפחה שלכם. אל תיתנו לילדים שלכם לעשות את התפקיד שלכם. זה לא התפקיד שלהם. זה מזיק להם. הם צריכים הכוונה, וההורים, אנחנו צריכים לספק אותה. ועל פי הרב שלמה ריינס, כמו שאמרנו, הילדים ממש מחכים להכוונה הזאת. הם רוצים אותה. הם מחכים, הם רוצים סמכות בשמחה. זה מה שהם רוצים, אולי זה מה שהיינו צריכים לקרוא לשיעור, אבל לא משנה.
ותזכרו גם שאם הם לא יקבלו את הסמכות הזאת ממכם בשמחה, הם ימצאו מישהו אחר ולא בהכרח יקבלו משהו טוב משם. תזכרו שזה צורך של הילד שמישהו יגיד לו מה לעשות, הוא צריך הכוונה, הוא צריך מישהו להישען עליו, הוא צריך מטה, הוא צריך מטה למסע הזה, הוא צריך משענת להישען. לא הילד זה שצריך להוביל את מהלך חייו, לא בגילאים האלה, הוא צריך שיהיה מישהו להישען עליו, וזה אנחנו ההורים. אז אנחנו זוכות שוב לסיים את חומש במדבר, פעם רביעית או חמישית, כבר לא זוכרת. אנחנו אומרים בסיום החומש, חזק, חזק ונתחזק. כן, ואני אקריא לכם את ה... אוקיי, אז עכשיו אנחנו נמצאים ב... חזק, חזק ונתחזק. כן, אנחנו נמצאים ב... בשלושת השבועות, בין המיצרים, ואסור לשמוע מוזיקה, למרות שיצא צו, יש הקלות, שכן מותר לשמוע מוזיקה בבידוד וכאלה, ושלא נהיה בדיכאון וכולי. אבל מצאתי גרסה מאוד יפה של, של אנה בכוח, של מישהו שקוראים לו דוד ריימונד, שר את זה מקסים. האמת היא שמבינים מה הוא אומר, אבל אני אקריא את המילים בכל מקרה, כי אני צריך לסגור את ההקלטה תכף. אנה בכוח גדולת ימיניך תתיר צרורה, קבל רינת עמך סגוון את הרנו נורא, נה גיבור דורשי ייחודך כבבת שמרם, ברכם תהרם רחמי צדקתך תמיד גמלם, חסים קדוש ברוב טובך נהל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה, זוכה קדושתך, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות, ואנחנו חותמים בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז בשם כל ישראל השיעור מוקדש לזכות המצפים לזרע בר קיימה, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בת צילי, צילה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, ולאבדי לבריאות טובה, גוף ונפש, רפואה שלמה, בכל הישועות, לאמיליה בת אסתר, שאל, אשולה בת זינת, אופיר בת קרמית, ליאל בת דקלה, רון בן בשה, חיים שי בן דורית, רחל בת חיה פייגה, ופזית בת נעמי, בתור שר חולי עמו ישראל. אנחנו... אנא, אנא בכוח, שומעים? גדולת ימינך, תתיר צרורה,